פרשת השבוע, פרשת השבוע, פרשת ואתחנן. בפרשה שלנו מובא כמה וכמה יסודות מאוד גדולים בדרכי עבודת השם יתברך. כמובן, כמו שכולם יודעים, בפרשה שלנו יש גם עשרת הדיברות, אבל חוץ מעשרת הדיברות יש כל מיני דרכי עבודת השם בצורה מאוד חדה. שתי דברים עיקריים שמובא בפרשה זה יראת השם ואהבת השם. פרשת שמע ישראל, השם אלוקינו השם אחד, ואהבת את השם אלוקיך. יש מצווה לאהוב את הקדוש ברוך הוא, מצווה תמידית לאהוב את השם יתברך כל רגע ורגע, וגם מצוות את השם אלוקיך תירא, גם כן מובא בפרשה שיש מצווה של יראת השם, שנמצאת גם כן מצווה תמידית כל הזמן. בגמרא במסכת פסחים דף כ"ב עמוד ב' מובא ששמעון המסוני היה דורש את כל העתים שבתורה. כל עת בא לרבות משהו, למשל דוגמה, כבד את אביך ואת אמך, עת לרבות את האח. האח הגדול, יש מחלוקת בראשונים, האח הגדול זה דווקא הגדול הבכור, או גם סתם גדול, זה גם כן מצוות עשה דאורייתא לכבד אותו בגלל העת. על כל פנים, כל מקום שכתוב בתורה עת, שזה מוסיף משהו, זה בא להגיד למה לא כתוב כבד אביך ואמך, למה כתוב כבד את אביך ואת אמך, זה בא להוסיף האח הגדול. אותו דבר, עד שהוא הגיע לעת השם אלוקיך תירא, מיד פירש, מיד פירש. אמר, מי אל מי תדמיון, אל מי אפשר להספות את הקדוש ברוך הוא, לאף אחד לא קיים, לכן הוא פרש מכל העתים שהוא דרש, הוא חזר בו. שאלו אותו תלמידיו, אמרו לו, רבנו, כל העתים שדרשת מה תיעלם? אמר להם, כשם שקיבלתי שכר על הדרישה, כך אני מקבל שכר על הפרישה. עד שבא רבי עקיבא ודרש, את השם אלוקיך תירא, לרבות תלמידי חכמים. שלוש נקודות יש במימרה הזאת של חז"ל. דבר ראשון, בעצם הלשון משמע פירש שכאילו היה לו פשט. זה לא שהוא לא ידע, לא כתוב עד שבא לעת השם אלוקי חתירה והוא לא ידע מה להגיד. אלא הוא הבין שיש משהו, אבל בכל אופן יש לו מצווה לפרוש מלהסביר. וגם זה בלמי, זה מה שהוא הסביר גם לתלמידים, שכשם שקיבלתי שכר על הדרישה, כך אני אקבל שכר על הפרישה. אז זה משמע שהיה לו דרש, ובכל אופן הוא לא הסכים לדרוש. ועל זה בא רבי עקיבא וחלק עליו וכן דרש. אז זה ביור ראשון, מה בדיוק היה שם. ונקודה שנייה, שרבי עקיבא בדבריו, שהוא אומר לרבות תלמידי חכמים, כותב, אומר את הדרשה שלו בלשון רבים, תלמידי חכמים, לא תלמיד חכם. גם רבי עקיבא שדרש את השם אלוקיך חתירה להשוות את ה... עירה של הקדוש ברוך הוא לעירת תלמידי חכמים, זה לא לעירת תלמיד חכם, אלא תלמידי חכמים. ועוד, הקושייה שזה כולם מסתום יודעים, הקושייה הידועה, זה למה ואהבת את השם אלוקיך, שזה כמה פסוקים לפני בפרשה שלנו, את זה הוא לא פירש. הוא הבין שיכול להיות שיש משהו שמשווים את זה לאהבת השם יתברך, שזה לכאורה תלמידי חכמים, ובת זה שמעון המסוני הסכים. יכול להיות שיש כזה דבר שאוהבים את תלמידי חכמים כמו את השם יתברך, אבל ביראת השם שמה הוא פרש. מה, למה את זה הוא הבין, את זה הוא לא הבין? הביור, יש ביור בשם החתם סופר, ביור מאוד יפה ומאוד בהיר ומבהר את העניין של יראת השם ואהבת השם. אומר החתם סופר, אהבת השם זה דבר שאנחנו מצווים לאהוב את הקדוש ברוך הוא, להתחבר באהבה. את זה שמעון המסוני אמר, אפשר להשוות גם כן לתלמידי חכמים. אבל ביראת השם, בעיקרון אפשר כן גם כן להשוות תלמידי חכמים ליראת הקדוש ברוך הוא. אבל ביראת שמיים, אומר החתם סופר, יש שתי דרגות, כמו שכולם יודעים, פרק חפי מסילת ישרים, חפדה לתחפי. יראת שמיים הפשוטה מתחילה ביראת העונש. יראת חטא זה שלב 2, ושלב 3 זה יראת רוממות, כמו שהמסילת ישרים מבאר. הפחד מהעונש זה חלק ממצוות יראת השם.
ראיתי אחד מהספרים הקדושים שכותבים שהלוואי ונגיע לדרגה שכתוב בזמן חז"ל שהעמך בית ישראל היו בעירת העונש, הלוואי ונזכה להגיע לדרגה הזאת של עירת העונש. על כל פנים, יש עירת העונש, יש עירת החטא, שזו דרגה נוספת, כפי שמובא במסילת ישרים, ויש את הדרגה של עירת רוממות. אומר החתם סופר, תלמיד חכם, שבן אדם נמצא עכשיו ליד החזון איש, ליד החפץ חיים, ליד אחד חכם עזרתיה, אחד מהרבנים, כשהוא יהיה לידו, הוא לא יעשה עבירה, לא בגלל שהוא מפחד ממנו. אף אחד לא מפחד, אף אחד לא חושב שהחזון איש או חכם עזרתיה, בג'לביה שלו יחביא סכין, שאם מישהו יעשה עבירה לידו, הוא יוציא וייתן לו מכה. ברור שבעירת תלמידי חכמים לא הכוונה היא לעירת חטא, לעירת עונש, אלא הכוונה היא עירת הרוממות, שבן אדם נמצא ליד אדם גדול, הלוואי והיינו זוכים להיות אותם גדולים לידם. רק לעמוד לידם, זה כבר מכניס לבן אדם פחד ועירה, עירת רוממות. השמעון האמסוני שהוא בא להשוות עירת תלמידי חכמים לעירת הקדוש ברוך הוא פחד שאם כל עם בית ישראל ישמע שהוא משווה את עירת תלמידי חכמים לעירת הקדוש ברוך הוא כולם יחשבו שכל עניין עירת השם יתברך זה רק עירת הרוממות, עירת כמו תלמידי חכמים שמתרוממים. ולכן שמעון האמסוני אפילו שהוא ידע שזה הפשט שזה דומה לתלמידי חכמים הוא פירש. למה? כי הוא פחד שיצא מזה תקלה מהדרשה שלו, אנשים ישמעו ובגלל זה לא יחשבו ולא ידעו שיש עניין של עירת העונש. עד שבא רבי עקיבא ודרש עירת תלמידי חכמים. אומר החתם סופר רבי עובר רבי עקיבא, זה לא שהוא בא לחלוק על שמעון האמסוני ולבוא ולהגיד לו שכן אפשר להשוות. אי אפשר להשוות שום עירה בעולם לעירת הקדוש ברוך הוא. עירת השם יתברך זה משהו שאפילו תלמיד חכם אי אפשר להשוות אליו, אל מי תדמיון. אומר רבי עקיבא, איזה עירה אפשר להשוות? זה עירת תלמידי חכמים, קבוצה של תלמידי חכמים. אומר החתם סופר, משל למה הדבר דומה? אם היה מלך גדול, שהם מפחדים מהמלך, כולם כל מי שרואה את המלך מפחד, אם יהיה שר חשוב בממשלה של אותו המלך, יפחדו ממנו פחות. אבל אם יראו את הקבוצה של השופטים, שהם האלה שמנחילים את דבריו של המלך, הם אלה שקובעים מה לעשות, אצלהם יפחדו כמו המלך. למה? כי לא מפחדים מהם, מפחדים מהמלך, שהם עושי דברו של המלך. אומר החתם סופר, זה הביאור ברבי עקיבא, אלו תלמידי חכמים, להשוות את העירת שמיים שלנו, של הקדוש ברוך הוא לעירת תלמידי חכמים. כשאנחנו נמצאים בבית מדרש, ורואים קבוצה של אנשים, תלמידי חכמים שיושבים ועוסקים בתורה, זה לא שאנחנו רואים פה תלמידי חכמים סתם שיושבים ולומדים בתורה, הם הוגים בדברי השם יתברך, הם אלה שמנחילים ומורידים את התורה לעולם הזה, הם מכניסים את עירת הרוממות של השם יתברך בעולם הזה. לא שהם עכשיו העירה שלהם דומה לעירה של הקדוש ברוך הוא, אלא העירה שלהם הוא העירה מהקדוש ברוך הוא. וזה מה שרבי עקיבא הוסיף על שמעון האמסוני, שלא הכוונה עירת להוסיף להשוות עירת תלמידי חכמים לעירת הקדוש ברוך הוא, אלא העירה בעצמה היא אותו עירה, וממילא בזה יכול להיות גם עירת העונש. כשמפחדים מתלמיד חכם, לא הכוונה היא שמפחדים שהוא יוציא את המקל לתת מכה, אלא נזכרים בהשם מדבר שרואים אותו לומד, שהוא ביחד עם קבוצה, רב שמוסר שיעור, יש תלמידי חמש ישיבה, יושבים ולומדים והוגים את השם, זה נותן את עירת השם מדברך, שבזה יש דרגות של עירת העונש, עירת חטא ועירת הרוממות. בפרשה שלנו גם כן עוד נקודה שכתוב שזה דבר מאוד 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 חשוב ומאוד עקרוני. ואתם הדבקים באדוני אלוהיכם חיים כולכם היום. כתוב בפסוק שהקדוש ברוך הוא, משה רבנו אומר לעם ישראל שאתם הדבקים בהשם אלוקיכם חיים כולכם היום. כמובן זה כולם יודעים שפה כתוב בפסוק שלא לא צריך להיות דבק מישהו אחר. בדרך כלל שמגיעים לבן אדם אומרים לו אתה צריך לדעת,
להגיע לדרגה של דבקות בהשם, הוא דבר ראשון אומר, טוב, לא, אני, יש תלמידי חכמים יותר, אז בזה הפסוק בא להגיד, אתם. כל אחד אחד מעם ישראל מצווה על דבקות בהשם בצורה חזקה, להיות דבק בהשם. ומתי? אל תגיד מחר, אחרי שאני אשן טוב, יהיה לי ראש פנוי. היום, באותו רגע, בסוף התוכחה של משה רבנו לבני ישראל, בסוף פרשת כי תבוא, מובא שמשה רבנו אומר לעם ישראל, ולא נתן השם לכם לב לדעת, עיניים לראות ואוזניים לשמוע עד היום הזה. אנחנו צריכים להתבונן מאוד בדור המדבר. דור המדבר זה הדור שקיבל, יצא ממצרים, קיבל עליו את אלוקותו, התברך בניסים ונפלאות עצומים, כל מה שהיה במצרים, אחרי זה הגיע למדבר וקיבל את התורה במעמד הר סיני. ובכל אופן, היה נקודה מאוד מעניינת בדור המדבר, שהם כל הזמן הלכו ונפלו. אם במים, בממן, בסלב, חטא המרגלים, חטא העגל. כל הזמן רואים במהלך כל הדרך של הדור המדבר, שכל הזמן היה להם עליות וירידות, עליות וירידות. והדבר לא מובן, מה היה נקודת הבעיה של עם ישראל במדבר, שהדור כל הזמן הלך הלוך חזור, נפל. הביאור העניין, שזה מאוד נפקמין עלינו, שזה הדור המדבר, זה הדור של הדור הוא הדור שקיבל את התורה מהקדוש ברוך הוא. אז מה שמשה רבנו אומר לעם ישראל, לא היה לכם לב לדעת, עיניים לראות, אוזניים לשמוע עד היום הזה. הבעיה של עם ישראל שלא היה להם לב, לא היה להם עיניים ולא היה להם אוזניים. אבל מה כתוב שם בפסוק? עד היום הזה. מה היה באותו יום, בסוף ימיו של משה רבנו? אומר רש"י בשם רבי משה הדרשן, שם בסוף פרשת כי תבוא, בשם רבי משה הדרשן, שבאותו יום משה רבנו ישב וכתב את התורה. הגיע יום פטירתו של משה רבנו, יום לפני פטירתו, משה רבנו כתב את התורה, והוא בא לתת אותה לבני לוי. עם ישראל נעמד על הרגליים. מה? בני לוי יקבלו את התורה ואנחנו לא נקבל את התורה? מיד צעקו על משה. מה זה? מחר יגידו בני לוי, הם קיבלו את התורה ואנחנו לא קיבלנו את התורה. מה עושים? אבל בשונה מכל הפעמים שעם ישראל בדור המדבר התלונן וצעק, פה משה רבנו שמח. אומר רש"י, מיד שמח משה רבנו ואמר, היום הזה נהייתם לעם. אז מה כתוב פה? שהבעיה של דור המדבר, שזה היה בלמעשה כל מה שליווה אותם, בכל חטא העגל, חטא המרגלים, כל המהלך שהיה לעם ישראל עם הבעיות, העשרה הניסיונות שנעשו לאבותינו במדבר, השתנה עד היום הזה ברגע שבני ישראל באו למשה ואמרו לו, מה פתאום אתה נותן את התורה לבני לוי? תן אותה לנו. לכאורה לא מובן, מה קרה באותו רגע שבזה הם אמרו, בזה הכל הסתיים, העיניים, הלב, האוזניים, כל מה שהיה חסר להם, קיבלו את זה במקום, במיידי. מה מיוחד היה במשפט הזה כל כך שהם ביקשו את התורה? בסדר, ביקשו את התורה, מה חסר דברים שהם במהלך המדבר גם כן רצו וביקשו. הביאור בזה שזה העיקרון של הפסוק שלנו גם כן בפרשה, ואתם הדבקים והשם אלוקיכם חיים כולכם היום. מה זה דבקות? דבקות בהשם, מה זה אומר דבקות בהשם? דבקות בהשם, לא הכוונה היא שאני רוצה לעשות את כל מה שהוא אומר. כשאני רוצה לעשות, אני מקבל על עצמי לעשות את כל מה שהשם אומר, זה לא דבקות, זה משמעת, משמעת להשם. דבקות בהשם הכוונה היא שאני רוצה להיות בנפשי דבוק כמה שיותר להשם. רוצה עוד ועוד ועוד ועוד. אני מדבק בהשם, אני רוצה להתקדם עוד דרגה ועוד דרגה. אני נדבק, מתקדם בעבודת השם. כשבני ישראל באו וביקשו ממשה רבנו את התורה יותר כמו בני לוי, הם ביקשו משהו מעבר. הם לא הסתפקו בדרגה שלהם, הם יכלו לשבת בבית ולהגיד, בסדר, משה רבנו השם אמר לו להביא את זה לבני לוי, אז בסדר, אז אנחנו לא נקבל את זה אחרי זה, הם יקראו לנו את התורה וכו'.
הם באו ואמרו, לא, אנחנו דבקים בהשם, אנחנו רוצים יותר, אנחנו רוצים להתקדם יותר. בזה, עד היום הזה, היום הזה נהיית לעם. הקדוש ברוך הוא גורם, מבין שהעם ישראל נהיה עם, מתי? מתי שהם מבקשים מהשם להגיע לדרגה נוספת, להגיע לדרגה של דבקות. השתפכות נפש, להגיע לקדוש ברוך הוא עכשיו, דבקות זה בכל דבר, זה יכול להיות גם במצוות, גם בתפילה, גם בתורה. הדבקות הכוונה היא להידבק בהשם ולהתקדם עוד ועוד. עכשיו כל אחד יכול לעשות את זה בדרגה אחרת. יש את הבעל בית שיכול לבוא לתפילה 5 דקות קודם לכבוד השם יתברך. ברגע שהוא עושה את זה הוא נדבק בהשם, הוא לא רק מגיע לתפילה כי כך צריך, כי כך הוא רוגל, אלא הוא משקיע מעצמו עוד דבקות. בהשתפכות בתפילה, בן אדם מתפלל, כל אחד יכול להתפלל בדרגה פשוטה ובסדר. אבל הוא לא, הוא מגיע לעוד דרגה, הוא מתקדם בעבודת השם, הוא רוצה עוד ועוד, אז הוא דבק בהשם ואז הוא נהיה לדרגה של היום הזה נהיית לעם. עם ישראל, כשמשה רבנו נפטר, הוא אמר, ידוע תדע כי השחית השחיתון, משה רבנו ידע שהם ישחיתו. עם ישראל לא שיחת מיד בפטירת משה רבנו. היה אחרי זה תקופה ארוכה, מתי שיהושע היה עם עם ישראל, שמשה רבנו לא, שעם ישראל לא חטא. הפסוק מעיד שכל ימי יהושע העם לא חטא, יש פסוק מפורש בנביא, שכל ימי יהושע בן נון, עם ישראל לא חטא, וזו דרגה לא נורמלית. ולמה זה קרה? דור שלם שלא חטא, זה קרה מתי שאחרי, ביום פטירת משה רבנו, שאז הוא כתב את התורה, הם רצו דבקות, הם רצו להתקדם. כך דרכה של תורה. והיו לאות על ידך ולטוטפות בין עיניך, כתוב בפרשה. יש מצוות תפילין, טוטפות, אומר רש"י, היו לאות על ידך, זה מצוות תפילין של יד. טוטפות, אומר רש"י, מה הכוונה? בפרשה אחרת כתוב, באחד מהפרשות של התפילין, כתוב, והיו לזיכרון בין עיניך. אצלנו בפסוק, בפרשה שלנו, זה כתוב בתור טוטפות, אומר רש"י, ביור העניין, טוטפות זה תת פי. ששתיהם זה מלשון שתיים שתיים, שבפרשה, בתפילין של ראש, יש 4 בתים של 4 פרשיות. ידוע לכולם המחלוקת של רש"י ורבנו תם, מה עושים עם תפילין? איך מסדרים את סדר התפילין? האם עושים סדר הוויות באמצע? או הוויות כסדרן? האם עושים שמה והיה, קדש והיה, לפי הסדר בתפילין של ראש? כסדר כתיבתן, או שלא עושים הוויות באמצע, שמע, והיה, והיה, קדש. מחלוקת רש"י ורבנו תם, לכן כל המחלוקת הידועה, האם מצווה להניח שתי תפילין, גם של רש"י, גם של רבנו תם, או שזה מוסיף, מרן השולחן ערוך כותב, להניח שתי תפילין של רש"י ורבנו תם ביחד. בתפילין יש שתי נקודות, יש נקודה של איחוד שמו ויציאת מצרים. הדרגה של בן אדם בעולם, חוץ מהמסר של איחוד שמו, שמצווים רק לבן אדם ללכת ולייחד את השם, לדעת שיש איחוד של הקדוש ברוך הוא, יש גם יציאת מצרים. וכל דבר שנלווה ביהדות זה איחוד שמו ויציאת מצרים ביחד. לא רק איחוד שמו, למה? הדברים ידועים וברורים. איחוד שמו זה שייך רק למלאכים, בן אדם שרוצה להיות לדעת איחוד שמו, לאחד הקדוש ברוך הוא, אחד יחיד ומיוחד, בצורה של רק איחוד שמו לבד, זה דרגת מלאך. מלאך יודע להגיע לכזאת דרגה, וזו דרגה שאנחנו צריכים להתקדם אליה. עם ישראל מצווה בתורה להגיע לאיחוד שמו על ידי איחוד שמו ויציאת מצרים ביחד. איך עושים את האיחוד שמו של הקדוש ברוך הוא? על ידי זה שעושים את היציאת מצרים. מגיעים להבנה שיש ייחוד שמו על ידי זה שחיים את הניסים שהקדוש ברוך הוא עושה לנו ואת הדרגות הרוחניות שהשם עושה לנו בשעת כל יום, פוקח עברים, מתיר אסורים, ברגע שבן אדם מתבונן בכל הניסים וכמובן בנס הגדול שבו הקדוש ברוך הוא הוציא אותנו ממצרים, על ידי זה הוא מגיע לדרגה של ייחוד שמו. תפילין של יד ושל של ראש זה שתי מצוות נפרדות. יש מצווה של תפילין של יד, יש מצווה של תפילין של ראש. יש מחלוקת, מרן השולחן ערוך, מרן ומורה, בהגהה,
הספרדים והאשכנזים, האם מברכים שתי ברכות על התפילין, על להניח תפילין ועל מצוות תפילין, או שמברכים ברכה אחת? עריף במסכת ראש השנה בדף י"א עמוד ב' מדפי עריף כותב שבעיקרון היה צריך לברך שתי ברכות. למה? כי זה שתי מצוות, וכל מה שמברכים ברכה אחת, כותב עריף, אני אקריא את הלשון, לפני זה, לפני שהוא מסביר למה, הוא קודם כל כותב שבדרך כלל שבן אדם שהתחיל לקיים מצווה בירך עליה, התחיל לקיים מצווה ונאנס, פתאום היה צריך להפסיק, מכיוון שהברכה חלה על המצווה, אז לא צריך לברך עוד הפעם שהוא ממשיך לעשות את המצווה. אם בן אדם מתחיל לעשות איזה משהו ונעצר, צריך להפסיק. בן אדם מתחיל לבדוק חמץ, אפילו בדרבנן, מתחיל לבדוק חמץ, על ביור חמץ, התחיל לבדוק, הלך, התחיל לחפש, ופתאום היה לו איזה הפסק, שהוא ממשיך לבדוק, הוא לא מברך עוד הפעם, למה? כי הברכה היה לה על מה לחול. אבל כותב עריף, אצלנו, מכיוון שזה שתי מצוות, תפילין של יד ותפילין של ראש, והעריף פוסק, סובר, שצריך לברך ברכה אחת, אבל מכיוון שזה שתי מצוות, אז אם בירך ועשה הפסק בין תפילין של יד לתפילין של ראש, צריך לברך עוד ברכה. למה? כי על המצווה של התפילין של ראש לא חלה הברכה, כי היה הפסק. ולמה באמת, אם ככה, אם זה באמת ככה, בביור דברי עריף שם, למה צריך לברך ברכה אחת? אם זה שתי מצוות, אתה אומר לי שאם הוא עושה הפסק, אז הוא צריך לברך עוד הפעם, אז למה צריך לברך פעם אחת רק? אז מובא שם הלשון, שרצו שיהיה הוויה, בהוויה. ההנחה של תפילין של יד ותפילין של ראש, רצו שזה יהיה בהוויה אחת. לכן מברכים ברכה אחת בעיקרון הספרדים לפי פסק עריף, אבל אם חש השלום בן אדם יפסיק בין תפילין של יד ותפילין של ראש בצורה של הפסק של משהו חולין, צריך לברך עוד ברכה גם לפי דעת הספרדים. עכשיו, עניין הפסק הזה של מה יהיה הדין אם בן אדם מפסיק בדברי קודש. קורה הרבה שבן אדם מגיע לשטיבלה, אך לא לבית הכנסת מסודר, מגיע מניח תפילין, ופתאום בין תפילין שיד לתפילין של ראש, הוא שומע קדיש, שומע קדושה, שומע ברכו. צריך לענות, לא צריך לענות, אם ענה, זה הפסק, לא הפסק. מרן הבית יוסף מביא ארבעה שיטות ראשונים בעניין. שיטה ראשונה, הוא מביא דברי הראש. הראש סובר, אסור לענות על דברי קדושה בין תפילין של יד לתפילין של ראש. תפילין של יד ותפילין של ראש זו ברכה אחת, ואם מישהו מפסיק באמצע בעניין קדיש או קדושה בדברי קודש, אומר הראש, אמנם זה לא איסור שחוזר עליו מאורחי מלחמה, זה לא ממש איסור גדול, אבל יש בזה איסור קל, של ברכה לבטלה, וצריך לברך על תפילין של ראש עוד הפעם מחדש. כך שיטת הראש, שיטה ראשונה בדברי הבית יוסף. שיטה שנייה מובא רבנו תם, מותר לענות לכתחילה ולא חוזר. בדברי רבנו תם עצמו, שמרן הבית יוסף מביא אותו, לא כתוב שמפורש מותר לענות לכתחילה, אלא כותב שמכיוון שזה מצווה, אז יענה. בית יוסף מדייק בדבריו שלא רק שלא צריך לחזור ולברך אחרי זה, אלא זה גם מצווה. ולפי דברי רבנו תם, בן אדם ספרדי שמברך ברכה אחת בין תפילין של יד לתפילין של ראש, אם הוא שומע קדיש וקדושה, יש לו מצווה לענות על הקדיש ולקדושה. לא רק זה שלא צריך לברך, אלא יש לו גם מצווה לענות. זו שיטה שנייה. שיטה שלישית מובאה בבית יוסף, זה הרש בא בתחילת דבריו, שהוא כותב שמצווה לענות, מפורש, אם הוא ענה לקדיש וקדושה הוא קיים מצווה, אבל אם הוא ענה, כן חוזר ומברך. אז זו שיטה שלישית. שיטה רביעית, זה הרשב"א בסוף דבריו, הוא כותב בסוף דבריו, ונראה לי להגיד, בסוף הוא חוזר בו וכותב שלא יענה בכלל. זה ארבעה שיטות שיש בשולחן, בדברי הבית יוסף. לכן פסק מרן השולחן ערוך, שצריך, שקיים אילן, שהשומע קדיש וקדושה בתוך תפילה, מכיוון שהוא בן אדם שעכשיו עומד 18, מתפלל, ובאמצע הוא שומע קדיש וקדושה, לא מפסיק, אלא מפסיק, אבל לא עונה. שומע ושומע כעונה. אז פוסק מרן השולחן ערוך גם כן לגבי קדיש וקדושה, שבן אדם ששומע
קדיש וקדושה בין תפילין של יד לתפילין של רבנותם, מפסיק ושומע, אבל לא עונה מפורש, וזה בתור שומע כעונה זה מספיק, אבל בתור הפסק זה לא הפסק. עכשיו, ואם בטעות בן אדם כן ענה, בין תפילין של יד לתפילין של ראש, מה יעשה? זה מרן השולחן ערוך לא ביר. מחלוקת מגן אברהם וטז, מגן אברהם פוסק שחוזר ומברך, כי כך דעת רוב הראשונים שחוזר ומברך, והטז כותב שלא צריך לחזור ולמברך. לגבי ההלכה עצמה, המשנה ברורה פוסק שכן נברך בגלל זה, והבן ישחי והכף החיים יחיו, שאין לברך. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.